הם לוקחים. רגע, לא, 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 לא יורים, לא יורים. לא יורים. אני לא יורה, אתה מכוון. אני לא מכוון. הנשק שלי למטה. עכשיו, אבל הרמת אותו. מה, איך הגעת לזה? איך הגעת? מי אתה? מי אתה? אני חייל, מי אתה? אני אזרחית מדינת. מי אתה? מי אתה? אתה מי? אני צריך להגיד לך מי אני? כן. לא, לא. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? להרים נשק על ילדים? לא, רצת לאוטו להוסיף לי נשק. אתה לא מתבייש?